שלום ציפי. שלום. את מכירה את מאיר מראש העין? לא. אני אכיר לך אותה, אישה נחמדה. איזה לחץ. צא. צא. אין ברירה. מה נפל? עוברות לך כל מיני פתקים. שכחתי לקנות מרגרינה. אז מה פסק דינו של הקהל? וואי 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 וואי. כולנו במתח אדיר. טליה מר פסנתר, 35 נקודות. זה אומר שיש לה 90 נקודות. בן יוסיפוביץ' משחק, 39 נקודות. בן יוסיפוביץ', וזה מביא אותו ל-129 נקודות. אנה דוידסון אופרה, 54 נקודות. 149 נקודות. והיא צועדת בראש. אדי שימונוב שירה, 78 נקודות. ויש לו 158 נקודות. אין לי אוויר, טוביה. אוקיי. לירון קרקוקלי שירה, 84 נקודות. 134 נקודות, זה אומר שכרגע אדי מוביל עם 158 נקודות. אבל יש לנו את האפרוחים, והם במקום ראשון מבחינת הקהל. מבחינת הקהל, והם קיבלו... רגע, 110 נקודות. 110 נקודות, שזה מביא אותם ל-140 נקודות. אדי הוא המנצח שלנו. ואדי הוא המנצח שלנו. להעניק לך מלגת לימודים, מלגת לימודים שנתית, מתנת גלידות נסלה. אנחנו מסיימים, תודה למי שרקד, ששר, ניגן, צפה, ליווה, לכולכם מגיע בראבו. אולי נקרא לתוכנית בראבו? אולי אני לא אבוא בשבוע הבא, טוביה. סליחה. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה, אותו תלעד, שיהיה לכם לילה טוב. קבלו את אדי שימונוב, בבקשה. Sibolo no do Yes, sleep for me.